טוב. טוב, צחי, שבוע טוב. טוב, אנחנו נתחיל, בעזרת השם, אנחנו מוצאי שבת פרשת חיי שרה, ונעסוק גם היום, בעזרת השם, בסוגיה שהיא סוגיה יסודית מאוד בדברי הרמב"ן, בפירוש הרמב"ן על התורה. אנחנו משתדלים לקחת הסוגיות עקרוניות בדברי הרמב"ן ולראות איך הדברים האלו באים לידי ביטוי בפירוש שלו על המקרא בכלל. אז גם הערב בעזרת השם ניקח סוגיה יסודית מאוד בדברי הרמב"ן, שחוזרת הרבה מאוד בפירושו למקרא. והנושא הוא בעצם מתחיל באיזשהו קושי מקומי לכאורה בפסוקים בפרשה, שלדעת שיטת הרמב"ן לוקח אותנו לעומק מאוד גדול בסוגיה שתכף נראה אותה, ואולי באופן הזה גם יתבאר בנקודה נוספת בפירוש הרמב"ן בנושא אחר, שגם הוא טעון באור. אז במה דברים אמורים? אם כן, כאשר שולח אברהם אבינו את אליעזר, עבדו, שולח למצוא אישה ליצחק, אז אומרת התורה כך, אני קורא פה בראשית כ"ד, כן, ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. ויאמר אברהם, אל עבדו זקן ביתו, המושל בכל אשר לו. שים לה ידך תחת ירחו. עוד רב, לא רואים את המקורות. הרב לא מציג אותם? סליחה. מיד אני לא יודע למה לא רואים, אבל תכף נראה. שנייה אחת. אולי בטעות אני הסרתי את זה רגע. עכשיו רואים? כן, רואים עכשיו. רואים, כן, רואים. אז אנחנו מתחילים מחדש, אם כן. בראשית כ"ד, כן, אברהם אבינו שולח את אליעזר למצוא אישה ליצחק, ואז אומרת התורה, ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. ויאמר אברהם אל עבדו זקן ביתו המושל בכל אשר לו, שים לה ידך תחת ירחו, והשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, אשר אנוכי יושב בקרבו. כי לארצי ואמרתי תלך, ולקחת אישה לבני ליצחק. ואומר אליו העבד, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי אל הארץ הזאת, להשב ואשיב את בנך אל הארץ אשר יצאת משם. ואומר אליו אברהם, משם אומר לך, פן תשיב את בני שמה, השם אלוקי השמיים, אשר לקחני מבית אבי, מעת ולדתי, ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור, לזרעך אתן את הארץ הזאת, הוא ישלח מלאכו לפניך, ולקחת אישה לבני משם. אז הקושי הוא שיש לנו כאן בפסוקים, הוא הסתירה לכאורה בין פסוק ג' ובין פסוק ז'. בפסוק ג' הקדוש ברוך הוא מתואר כהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, זה פסוק ג', השם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. פסוק ז', השם אלוקי השמיים אשר לקחן בית אבי. למה בפסוק ג' מתואר אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, ופסוק ז' הוא מתואר אלוקי השמיים בלבד? רש"י מתייחס לקושי הזה, ורש"י אומר, השם אלוקי השמיים אשר לקחן בית אבי, ולא אמר ואלוקי הארץ, ולמעלה אמר והשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, אמר לו, עכשיו הוא אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, שהרגלתי בפי הבריות, אבל כשלקחן מבית אבי, היה אלוקי השמיים ולא אלוקי הארץ, שלא היו באי עולם מכירים בו, ושמו לא היה רגיל בארץ.
אז רש"י כן מפרש שהארץ כאן היא כינוי לעולם. הארץ היא בעצם העולם כולו. והיינו, שכאשר בפסוק זין, השם אלוקי השמיים אשר לקחני מבית אבי, כאשר יצאתי מבית אבי, עדיין לא הפסתי את האמונה בקדוש ברוך הוא בעולם, ואז הקדוש ברוך הוא היה רק אלוקי השמיים, כי לא הכירו אותו בארץ. פסוק ג' מתאר את התקופה של עכשיו. עכשיו השביעך והשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, עכשיו הקדוש ברוך הוא מוכר גם בארץ, מוכר גם בעולם, כי הכרתי אותו בפי הבריות, כן, הפצתי את האמונה בהשם בעולם, אז עכשיו הקדוש ברוך הוא אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. כך מבאר רש"י. אבל הרמב"ן הולך בדרך אחרת. והרמב"ן אומר שכאשר מדובר אלוקי הארץ, זה לא כמו שפרש רש"י, הארץ במובן של עולם, אלא הארץ הכוונה היא הארץ המיוחדת, דהיינו ארץ ישראל. אלוקי הארץ הכוונה היא אלוקי ארץ ישראל. אם כן, אומר הרמב"ן כך, אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, הקדוש ברוך הוא ייקרא אלוקי ארץ ישראל. מה הארץ? הארץ המיוחדת, ארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא ייקרא אלוקי ארץ ישראל. כדכתיב, לא ידעו את משפט אלוקי הארץ. וכתיב וידברו אל אלוקי ירושלים כעל אלוקי עמי הארץ. אז הרמב"ן מתייחס כאן למה שמופיע בספר מלכים, מה שמופיע גם בספר דברי הימים. בספר מלכים פרק י"ז, זה מתחיל מכ"ד פה, זה, כן, אני אתחיל לקרוא מכ"ד, שם מדובר על מלך אשור, סנחריב מלך אשור, שהוא הביא לארץ גויים שישבו בארץ, ויבא מלך אשור מבבל ומקוטה ומעבר ומחמת וסף וספרווים וספרווים ויושב בערי שומרון תחת בני ישראל וירשו את שומרון וירשו בעריה ויהי בתחילת שבטם שם לא יראו את השם וישלח השם בהם את האריות ויהיו הורגים בהם ויאמרו למלך אשור לאמור הגויים אשר הגלית בתושב בערי שומרון לא ידעו את משפט אלוהי הארץ. וישלח בהם את האריות, ואינם מתים אותם, כאשר אינם יודעים את משפט אלוהי הארץ. ואז פסוק כ"ז, ויצב מלך אשור לאמור, הוליכו שם אחד מהכהנים אשר גיליתם שם, וילכו וישבו שם, ויורם את משפט אלוהי הארץ. אלו השומרונים, כן, שהביא מלך אשור. אז המכנים, אם כן, הם מגיעים לארץ ישראל, הם לא יודעים את משפט אלוהי הארץ. תשימו לב שהביטוי הזה, משפט אלוהי הארץ, נראה שהוא לא נאמר דווקא על ידי יהודים. כי כמו שנראה אותם עוד מעט בדברי הרמב"ן, אומות העולם האמינו שבכל ארץ, בכל ארץ, בכל טריטוריה, יש את האלוהים של אותה טריטוריה. אז בארץ ישראל יש את אלוהי הארץ, הם השומרונים, כן, אותם גויים שהגיעו לארץ ישראל, הם אינם מכירים את משפט אלוהי הארץ, תלמד אותם. מהם הכללים של אלוהי הטריטוריה הזאת? אלוהי הטריטוריה הזאת, מהם הכללים שלו? הביטוי דומה אנחנו מוצאים גם בדברי הימים. אנחנו מוצאים שם, כן, ועוד דיברו עבדיו על השם האלוקים, בא לחזקיהו עבדו, זה עוד פעם דבר שם גם על סנחריב מלך אשור. מוספרים כתב לחרף אל השם אלוקי ישראל, ולאמור עליו, לאמור כאלוקי גוי הארצות אשר לא הצילו עמם מידי, כן להציל לאלוהי חזקיהו עמו מידי, כך אומר סנחריב, ויקראו בקול גדול יהודית על עם ירושלים אשר על החומה ליראם לבעלם ומעל יקדו את העיר, וידברו אל אלוהי ירושלים כעל אלוהי עמי הארץ מעשה ידי אדם. ככה המכנה, המספר, כן, שמספר מה היה, כן, מכנה את הקדוש ברוך הוא אלוהי ירושלים. אז את שני הדברים האלו הביא הרמב"ן אצלנו בפרשה, שלזה מתכוון אברהם אבינו. כשאברהם אבינו אומר, כן, להשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, הכוונה היא הקדוש ברוך הוא שהוא אלוקי ארץ ישראל. נוסיף הרמב"ן, ויש בזה סוד, ועוד הכתבנו בעזרת השם, נראה תכף, ננסה קצת להבין את הסוד הזה של הרמב"ן, אבל בפסוק זין, לקחן בית אבי לא נאמר באלוקי הארץ, כי היה בחרן או באור כסדים. זאת אומרת, זה בדיוק ההבדל, ככה מיישב הרמב"ן את הקושי בין פסוק ג' לבין פסוק ז'. בפסוק ז' מתאר אברהם אבינו
את מה שהיה איתו כשיצא מחרן. השם אלוקי השמיים, אשר לקחן בית אבי, מאת מדתי, שם מדבר על חרן. הקדוש ברוך הוא לא אלוקי הארץ של חרן, הוא אלוקי הארץ של ארץ ישראל. אז לכן, כאשר נמצאים בארץ ישראל, פסוק ג', אז מכנה אברהם את הקדוש ברוך הוא אלוקי הארץ, כאשר מדבר על חרן, אז מכנה אברהם את הקדוש ברוך הוא אלוקי השמיים. הוא לא יכול להיות מכונה אלוקי הארץ, כי הוא כביכול לא האלוקים של חרן. כך אם כן יוצא מהדברים האלו, באופן אם כן שונה לגמרי מאשר פירושו של רש"י, לפי הרמב"ן אם כן הארץ, הכוונה היא ארץ ישראל. וכמו שהרמב"ן אומר, הרמב"ן מרחיב בזה, בסוד הזה שעליו הוא מדבר כאן, מרחיב מאוד גם במקומות אחרים. בפרשת תולדות, שם כנאמר, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותיי חוקותיי ותורותיי. שואל על זה הרמב"ן, יש לשאול, אם כן איך הקים יעקב מצבה ונשא שתי אחיות? אם באמת אברהם אבינו שמע והקים את המצוות, כן, משמרתי מצוותיי חוקותיי ותורותיי, אברהם הקים את כל התורה. אם אברהם אבינו קיים את כל התורה, אז איך יעקב הקים מצבה שהיא אסורה, כן, לא תקים לך מצבה, ונשא שתי אחיות, וכדעת רבותינו ארבע, ואמרם נשא דודתו, ומשה רבנו הקים 12 מצבה, ואיך אפשר שיהיו נוהגים היתר בתורה, במה שעשה אברהם אביהם על עצמו, וקבע לו השם שכר על הדבר, והקדוש ברוך הוא אומר ליצחק, על אברהם ששמע בקולי, וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי, כלומר זה דגם, אז איך אם כן בניו לא, וצאצאיו לא נהגו כמוהו, הוא יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ללכת בדרכיו. אומר הרמב"ן, ונראה אלי מידת רבותינו, שלמד אברהם אבינו התורה כולה ברוח הקודש, ועסק בה ובטעמי מצוותיה וסודותיה, ושמר אותה כולה כמי שאינו מצווה ועושה, ושמירתו אותה היה בארץ בלבד, ויעקב בחוץ על הארץ נשא שתי אחיות, וכן אמרן, כי המצוות משפט אלוקי הארץ הם. וראינו קודם שנאמר לסנחריב, כן, שהגויים שבאת על הארץ, הם צריכים עכשיו ללמוד משפט אלוקי הארץ, זה משפט ארץ ישראל. אז לכן כאשר היו בחוץ לארץ, אבותינו לא קיימו את התורה. אז לכן נשא יעקב עם שתי אחיות, וכן אמרן, נשא דודתו. כן? אף על פי שהוזהרנו בחובת הגוף בכל מקום, וזה לא נכון שבחוץ לא צריך, לא צריך לשמור מצוות, כן? הוזהרנו בחובת הגוף בכל מקום, וכבר רמזו רבותינו הסוד הזה. כלומר, שמה שאנחנו מקיימים מצוות בחוץ לארץ, הוא רק בגדר של הציבור הציונים, שכאשר יחזרו לארץ ישראל, לא יהיו בעיניך כחדשים. אז על כל פנים, אז האבות שקיימו את התורה כלא מצווים, הם באמת לא קיימו אותה בחוץ לארץ. אנחנו, שאנחנו מצווים, צריכים לקיים גם בחוץ לארץ. אבל בעצם עיקר קיימו התורה בארץ ישראל, והאבות שקיימו את התורה כלא מצווים ועושים, עשו את זה רק בארץ ישראל. זה יסביר את העניין של יעקב שנשא שתי אחיות, אמרם שנשא דודתו, על המצבה זה לא יעזור, כי זה היה בארץ ישראל. מה לגבי המצבה? אז אומר הרמב"ן, והמצבה, המצווה שנתחדשה בזמן ידוע, הוא כמו שדרשו, באשר שנה השם אלוקיך ששנאה אחר היותה אהובה בני אבות, זאת אומרת, מצבה זאת אומרת השתנה. פה באמת זה דבר שהשתנה, שבני אבות היה אהוב, ואחר כך נעשה שנוא, לא ניכנס לעניין הזה. כך אם כן אומר הרמב"ן. אפשר לשאול שאלה, הרב, לקטע הזה? אז מה זה אומר? זה אומר שהאבות ידעו את התורה, אבל הם החליטו שבחוץ לארץ לא מקיימים אותה, ורק שחוזרים... לא, הם ידעו. הם ידעו שעיקר קיום התורה הוא בארץ ישראל. הם ידעו שבחוץ לארץ קיום התורה הוא רק בגדר של ציבור הציונים. אז היות שהם בכלל לא מצווים, אז הם לא צריכים לעשות לקיים את התורה בחוץ לארץ. גם הם לא מצווה, אבל הם גם מצווה ולא... אבל זה כבר, זה אינו מצווה, העניין לקיים את התורה כאינו מצווה, זה רק אם זה דבר שיש לו ערך עצמי. נראה שבחוץ לארץ, המצוות אין להם ערך עצמי, אך יוצא לכאורה, כן? אלא רק תזכורת שכשתחזור לארץ לא יהיה חדש. הדבר שיש לו ערך עצמי, אז מקיימים אותו גם בחוץ לארץ, סליחה, מקיימים אותו גם כשלא מצווה ועושה, כי יש לו ערך עצמי, זה דבר חשוב.
אבל דבר שהוא בעצם אין לו ערך עצמי, אלא רק עניינו הוא שלא יהיו בעיניך כחדשים כאשר אתה תחזור לארץ ישראל, אז זה לא קימו בחוצר. מה יוסף? יוסף כתוב על זה, הוא היה במצרים. יוסף דרשו שהיה משמר את השבת אפילו במצרים. מה נגיד על זה? מפני שהיא שקולה כנגד כל המצוות. לפי שהיא עדות על חידוש העולם, והיה עושה כן למד את בנה באמונת בריאת העולם, להוציא מליבם כוונת עבודה זרה ודעות המצרים, וזאת כוונתם, אז לכן יוסף שמר שבת גם במצרים, למרות שבעיקרון לא קיימו, אבותינו לא קיימו מצוות בחוץ לארץ, אלא רק בארץ ישראל. למה? משפט אלוקי הארץ. כן, המצוות קשורות לארץ ישראל. מוסיף הרמב"ן. וכן אמרו, רמב"ן פרשתנו. וכן אמרו, הדר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. כלומר, כי גרשונו היום מסתפח בעזרת השם, למור לך עבוד אלוקים אחרים. כן? זאת אומרת, שכאשר דוד המלך יוצא מחוץ ארץ ישראל, נחשב כאילו עובד עבודה זרה. ופה הרבן מרחיב עוד יותר, הוא מעמיק עוד יותר, כן? בעניין המשמעות של משפט אלוקי הארץ. כן? הרמב"ן בויקרא, פרק י"ח פסוק כ"ד, שם נאמר, אומרת התורה כך, אל תתאמרו בכל אלה, כי בכל אלה נתמאו הגויים, אשר אני משלח מפניכם, ותתמה הארץ, ויפקוד עוונה עליה, ותקיא הארץ את יושביה. אומר על זה הרמב"ן שם, ותתמה הארץ, ויפקוד עוונה עליה, ותקיא הארץ. החמיר מאוד בעריות, אני רואה את מישהו ששואל, אני חייב להתייחס, סליחה, האם מותר היום ליהודי בחוץ לארץ לשאת שתי אחיות? ככה זה נראה לך מדברי הרמב"ן? התשובה היא לא. מפורש לא, אני הדגשתי. כאשר קיום התורה הוא מדין אינו מצווה ועושה, אז זה רק בארץ ישראל. זה מפורש. אבל אחרי שניתנה תורה, אנחנו שם מצווים, אז מפורש, שהזכיר את זה הרמב"ן, שחובות הגוף נוהגות גם בחוץ לארץ, רק מצוות התורה בארץ נוהגות בארץ ישראל בלבד. אז לכן, אלא ש... האבות קיימו את זה מדין לא מצווה, אז אמרנו שהם קיימו רק דבר שיש לו ערך לפני עצמו, חשיבות עצמית, שזה בארץ ישראל. בחוץ לארץ זה כתזכורת, אבל התורה ציוותה אותנו לעשות את זה, כתזכורת. לכן ודאי שכן, מצוות שהן חובות הגוף נוהגות גם בחוץ לארץ, זה הרמב"ן לא יחלוק, בוודאי. אם כן, אומר פה הרמב"ן, אני חוזר לויקרא י"ח כ"ה, אומר הרמב"ן, החמיר הכתוב באריות, בעבור הארץ שתיטמא בהן, ותקיע נפשות העושות. בני העריות חובת הגוף, ואינם תלויות בארץ. אז למה החמיר רק בארץ בזה? למה התורה אומרת, כן, ותטמע הארץ, ותפקוד עוונה עליה, ותקיע ארץ את יושביה? מה זה תקיע אותה? לאיפה היא תקיע אותה? תקיע אותה לחוץ לארץ, אבל גם שם המצוות האלה נוהגות, חובות הגוף. אבל סוד הדבר בכתוב, שאמר בהנחל עליון גויים, והפרידו בני אדם, יעצב גבולות עמים, וכולי, כי חלק השם עמו. בעניין, כי השם הנכבד ברא הכל, ושם כוח התחתונים בעליונים. כלומר, יש שליטה של העליונים על מה שקורה בכדור הארץ. ונתן על כל עם ועם בארצותם לגויהם כוכב ומזל ידוע כאשר נודע בה הצטגנינות. כלומר, כל טריטוריה וכל עם יש לו את הכוכב שלו, את המזל שלו, ששולט עליו. וזהו שנאמר, אשר חלק השם אלוקיך אותם לכל העמים, כי חלק לכולם מזלות בשמיים, וגבוהים עליהם, מלכי עליון, נתנם להיות שרים עליהם. אז יש מכן היררכיה בעולם הרוחני, יש את המזלות שהם שולטים באופן ישיר על אומות העולם ועל הטריטוריות, שבהם נמצאים אומות העולם, ויש מעליהם כוחות עליונים, שרי, מגדיר את זה פה, כן, מלאכי עליון, שהם שרים על אותם מזלות. וכעניין שכתוב, ושר מלכות פרס עומד לנגדי, זה השרים שהם על המזלות. וכתיב הנה שר יוון בה, ונקראים מלאכים כדכתיב, ואני נותרתי שם אצל מלכי פרס. זאת אומרת שיש על הטריטוריות של אומות העולם. ועל אומות העולם יש מזלות שמושלים עליהם, ויש שרים שהם על המזלות. כל זה כחלק מהצורה שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, ששם כוח התחתונים בעליונים.
שהעליונים משלטים על ידי התחתונים, התחתונים משלטים על ידי העליונים. והנה השם הנכבד, הוא אלוקי האלוקים, ואדוני האדונים לכל העולם. אבל ארץ ישראל, אמצעות היישוב היא, נחלת השם מיוחדת לשמו, ולא נתן עליה מן המלאכים, קצין שוטר ומושל והנחילו אותה לעמו המיוחד, המיוחד שמו זרע אוהביו. וזה לא שנאמר, וייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. וכתיב וייתם לי לעם, ואנוכי יהיה לכם לאלוקים, לא שתהיו אתם אל אלוהים אחרים כלל. מה אומר לנו פה הרמב"ן? אם כן, העולם בנוי בצורה כזאת, שיש כוחות עליונים שהם מושלים על העולם. כוחות עליונים בנויים ממזלות, עליהם יש שרים, בגבוה מעל גבוה, למעלה יש את הקדוש ברוך הוא. ככה המבנה הוא בכל העולם. בארץ ישראל זה משהו אחר. ארץ ישראל זה שיטה ישירה של הקדוש ברוך הוא. לא דרך השרים, לא דרך הכוכבים, אלא שליטה ישירה של הקדוש ברוך הוא. אז בעצם הקדוש ברוך הוא גם אלוקי הארץ, כמו שהזכרנו קודם, באופן ישיר, והוא גם אלוקי כל הארץ, הוא גם אלוקי כל הארץ, כאלוקי האלוקים ואדוני האדונים, כן, דרך אותם מזלות ושרים שמושלים על אומות העולם. כך אומר הרמב"ן. והרמב"ן מעריך בזה בפרשת יתרו, באיסור לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, מעריך בזה הרמב"ן, הבאתי פה כמה חלקים פה מדברי הרמב"ן הללו, שיבארו יותר את העניין. מה הרמב"ן? בכלל אני מזכיר מה שהראו הכתובים בעניין עבודה זרה. היו שלושה מינים. הראשונים החלו לעבוד את המלאכים, שהם השכלים הנבדלים, בעבור שידעו למקצתם שררה על האומות. כלומר, הם ידעו שיש שכלים נבדלים, שהם כוחות רוחניים שהם מושלים על האומות. כי הנה שכתוב שם מלכות יוון ושם מלכות פרס, וחשבו שיש להם יכולת בם, שיש להם יכולת בם להטיב או להרע. וכל אחד עובד לשר שלו, כי היו הראשונים יודעים אותם, ואלה הם הנקראים בתורה ובכתובים, כולם אלוהים אחרים, אלוהי העמים. הם באמת מושלים עליהם. רק הטעות שלהם הייתה שהם חשבו שלהם יש יכולת גם להרע ולהטיב. אבל זה שמושלים מהם זה נכון. המין השני בעבודה זרה, שחזרו לעבוד לצבא השמיים הנראה, מהם עובדי השמש או הירח, ומהם למזל מן המזלות, כי כל אחת מן האומות ידעה כוח המזל בה כפי משטרו על הארץ שלהם. וחשבו כי בעבודתם יגבר המזל ויועילם. הם ידעו שיש על כל טריטוריה, יש את המזל ששולט עליה. אז אמרו, נעבוד את המזל, ואז יהיה לנו יותר טוב. אגב, זה מתחבר עם מה שאמרנו קודם, שבאו לסנחריב, אמרו לו, הגויים שהבאת לפה, הם עיניים יודעים את משפט אלוהי הארץ. כלומר, הם האמינו שיש כל טריטוריה, יש לה את האלוהים שלה. אז אמרו, פה זה טריטוריה מיוחדת, יש לה אלוהים עם משפט מסוים, אז תלמד אותם מה החוקים של האלוהים, של הטריטוריה הזאת. אז לכן הם עבדו את המזל, בכל מקום את המזל שלה, ששולט על המקום הזה, כי אמרו, אנחנו נעבוד אותו, ואז יהיה לנו יותר טוב. כמו שנאמר בתורה, באיסור של עבודה זרה, ופן תישא עיניך השמיימה, וראית את השמים של הירח ואת הכוכבים וכל צבא השמיים, ונידחת והשתחווית עליהם ועבדתם, אשר חלק השם אלוקיך אותם לכל המתחת כל השמיים. אז התורה אומרת מפורש, שחלק השם אלוקיך אותם לכל העמים. יאמר כי בעבור שחלק השם אותם לכל העמים, ונתן לכל עם כוכב המזל, לא תהיה נידח אחריהם לעובדם. מה זה נכון שהקדוש ברוך הוא חלק אותם לכל העמים, אבל למרות זאת שהם מושלים עליך, אל תעבוד אותם, אלא תעבוד את המקור של הקדוש ברוך הוא. המין השלישי בעבודה זרה, אחר כך חזרו לעבוד את השדים שהם רוחות, חשב על דברת השם, גם הם יש ממונים על האומות שיהיו הם בעלי הארץ, היא להזיק לצריהם ולנכשלים שבהם כידוע מעניינם, בחוכמת נג רמונסיה. והנה התורה אסרה, בדיבור הזה השני, כל עבודה בלתי להשם לבדו. אבל המבנה הזה, כן, מסביר על מה שראינו קודם בדברי הרמב"ן, גם לגבי העניין של ותטמא הארץ לפקוד עוונה עליה ותקיע ארץ את יושביה, כי כאשר הארץ מקיעה את אותם אלו שהם נכשלים באיסור עריות, מקיעה אותם, מקיעה אותם למקום שבו השליטה של הקדוש ברוך הוא היא שליטה בעקיפין, היא שליטה דרך שרים, מזלות, אז לכן זה, כן, כמו שמופיע בדברי חז"ל, לא בטרקלין של המלך, זה מקום מרוחק יותר, אז שם יש יותר סלחנות.
בארץ ישראל זה הטרקלין של המלך, פה שליטה ישירה של הקדוש ברוך הוא. כן, והרמב"ן, אם כן, אני חוזר בחזרה לרמב"ן בפרק י"ח כ"ה, שם הרמב"ן מאוד עריך בעניין הזה, אומר כך, והנה בחוץ לארץ, אף על פי שהכל להשם הנכבד, גם בחוץ לארץ הכל הקדוש ברוך הוא, העולם, הוא ברא את כל העולם, אבל אין טהרה בשלמה בעבור המשרתים המושלים עליה, והעמים טועים אחרי שריהם לעבוד גם אותם, הם עובדים את המשרתים. לכך יאמר הכתוב על הקדוש ברוך הוא, אלוהי כל הארץ יקרא. ראינו קודם שהקדוש ברוך הוא מכונה אלוהי הארץ, הארץ הזאת היא ארץ ישראל, יש גם כינוי של הקדוש ברוך הוא, אלוהי כל הארץ. מה זה כל הארץ? כל הארץ זה העולם. אלוהי כל הארץ הכוונה היא העולם. אז הקדוש ברוך הוא מושל על כל העולם, אבל הוא גם אלוהי הארץ, כי הממשלה שלו על ארץ ישראל היא ישירה. על כל העולם היא דרך אותם מזלות ושרים שדרכם משתלשלת ההנהגה עד העולם הזה. כן, לכך אם אמרנו בישעיהו, אלוהי כל הארץ יקרא. כי הוא אלוהי האלוהים, המושל על הכל. הוא יפקוד בסוף על צבא המרום, במרום להסיר ממשלת העליונים ולהרוס מערכת המשרתים, ואחרי כן יפקוד על מלאכי האדמה באדמה. כך אם כן, אנחנו רואים, כן, למה אלוקי בלשון, בלשון רבים, אלוקים זה גם לשון רבים, כן? אז אנחנו, הקדוש ברוך הוא, זה לא, אין את לו יחיד ורבים, זה לא, כן, אין פה עניין של יחיד ורבים, זה אותו דבר, כן? אין, זה לא, לא זכה ונקבה ולא יחיד ורבים, זה לא, אין את זה לקדוש ברוך הוא בדברים האלה. על פי הדברים האלו, אפשר לנסות להבין עוד נקודה שמופיעה בפרשה ברמב"ן, שמאוד קשה, שהרמב"ן גם כן נרמת פה לסודות של לסודות התורה, וזה מה שנאמר על אברהם אבינו, והשם ברך את אברהם בקול. אז כידוע דברי חז"ל, בקול שלא הייתה לו בת, ובקול שכן הייתה לו בת, ובקול שמע, כן, רש"י מביא את המדרשי חז"ל הללו. אז מה הכוונה שהייתה לו בת ובקול שמע? מה הכוונה? כן, רק יש, כן, מישהו סיפר לי בדיחה השבת, כן, למאן דאמר שהיה לו בת ובקול שמע, אז למה יצחק לא התחתן עם בקול? כן, למה צריך לשלוח את יצחק, למה יש לה לצורך את אליעזר לחפש בת אחרי זה? אז התשובה, כי מדרש לא מתחתנים, כן, לכן לא התחתן, זה מדרש. אז, כן, אז, אבל בכל אופן, אז באמת זה עומק, יש פה עומק של חז"ל. רב, גם יצחק לא, חוץ מהבדיחה של המדרש, גם יצחק לא עזב את הארץ, אז הוא לא יכול להתחתן עם אחותו. עם? עם אחותו. הוא לא עזב את הארץ, אז הוא לא יכול. זה כבר פירוש על הבדיחה. טוב. אז אם כן, אומר הרמב"ן, יש פה עומק. אבל אחרים חידשו בפירוש הכתוב הזה עניין עמוק מאוד. ודרשו בזה סוד ביסודות התורה. אמרו כי בכל תרמוז על עניין גדול, והוא שיש לקדוש ברוך הוא מידה תיקרא כל, מפני שהיא יסוד הכל. ובה נאמר אנוכי השם עושה כל. והוא שנאמר ויתרון ארץ בכל הוא. יאמר כי יתרון הארץ וטובה הגדולה השופע על כל באי עולם, בעבור כי בכל היא. אז הרמב"ן פה רומז לאיזושהי מידה של בכל, שבה הקדוש ברוך הוא ברך את אברהם. אז יש שרוצים לומר, שהכוונה של הרמב"ן למה שראינו קודם, אלוקי כל הארץ יקרא. זאת אומרת, יש אלוקי הארץ, כך מכונה הקדוש ברוך הוא, ויש אלוקי כל הארץ. דהיינו שהוא מושל על הכל. מושל גם על הכוחות העליונים שמושלים על אומות העולם. אז אם כן, זה הברכה שבה ברך הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו, שהוא מתחבר אל המידה הזאת של בכל, דיינו אל המידה הזאת, אל השורש, שדרכו הקדוש ברוך הוא מושל על העולם כולו, שעליו נאמר אלוקי כל הארץ יקרא. דיין, לא מדובר פה על חיבור עם איזה, עם שר, עם אלוקים שמושל על טריטוריה מסוימת, על אומה מסוימת, אלא בעצם מדובר פה על חיבור עם אלוקי כל הארץ, עם מישהו אלוקי האלוקים, כן, המושל על הכל. וזה המידה שקיבל אברהם אבינו. לכן אברהם אבינו,
הקדוש מבטיח, מבטיח את ארץ ישראל. ארץ ישראל זה המקום שבו מושל הקדוש ברוך הוא, שהוא אלוקי האלוקים המושל על הכל. כך אם כן ייתכן לבאר את, את עומק הדברים האלו שמופיע כאן ברמב"ן, גם בפירושו אצלנו בפרשה. מוסיף הרמב"ן שם בויקרא כ"ה, י"ח כ"ה. וזה טעם וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ. כך נאמר בפרשת וילך. כתוב שם, ויאמר השם אל משה, הנך שוכב מאבותיך, וקם העם הזה, וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ, אשר הוא בשמה בקרבו, ועזבני ואפר את בריתי, אשר קראתי איתו. וגם שם, רשי ורבן לשיטתם, כמו אצלנו בפרשה, שרשי באר אלוהי הארץ, הכוונה היא העולם, והרבן אומר לו, הארץ, ארץ ישראל, ארץ המיוחדת, אז גם שם אותו דבר, גם שם נחלקו רשי והרמב"ן. אומר שם רשי, אלוהי נכר הארץ, מביא את זה הרמב"ן שם בדברים למד א', מה זה אלוהי נכר הארץ? גויי הארץ. אומר על זה הרמב"ן ואינו נכון, אבל האלוהים שהוא נכר בארץ הזאת, כי השם הנכבד נקרא אלוהי הארץ, עניין שנאמר כמו שראינו קודם, כי לא ידעו את משפט אלוהי הארץ, כן, וכן וידברו אלוהי ירושלים, כי על אלוהי עמי הארץ, וכתיב לא, לא ישבו בארץ השם, והזכיר רבי אברהם וכבר פרשתיו, אם כן, זה אם כן הכוונה, אלוהי נכר הארץ, שהם עובדים אלוהים, שהם נכר בארץ הזאת, דהיינו הארץ לא שייכת להם, היא שייכת לטריטוריות אחרות, היא לא שייכת לארץ ישראל. אם כן, אני חוזר בחזרה פה לרמב"ן י"ח כ"ה, וזהו שנאמר, לא ידעו את משפט אלוהי הארץ, וישרה בהם את האריות, ונעם ממיתים אותם, כאשר אינם יודעים, את משפט אלוהי הארץ. בני הכותיים לא היו נענשים בארצם, בעובדם את אלוהיהם, לשלח בהם את האריות, ובבואם בארץ, בארץ השם, ועשו שם כמעשיהם הראשונים, שלח בהם האריות, הממיתים אותם. וכן שלנו בספרה, ולא תקיע ארץ אתכם, ארץ ישראל אינה כשאר ארצות, אינה מקיימת עוברי עבירה. ומספרי ואין עמו אל נכר, שלא תהא רשות לאחד משרי האומות, לבוא לשלוט בכם. כי עניין שנאמר, ואני יוצא, והנה שר יוון וכולי. אז אם כן, גם הנקודה הזאת, כן, ואין עמו אל נכר, שלא תהא רשות לאחד משרי האומות, לבוא לשלוט בכם, כן, זה מתחבר עם מה שראינו קודם, עם המדרש של בקול שיש לאברהם אבינו, שהוא קשור לבקול, לאלוקי כל הארץ, ולא לשרי האומות. זה המדרש שקיבל אברהם אבינו, זה מה שנאמר, והשם ברך את אברהם בקול. כן? כי עניין שנאמר, ואני יוצא, והנה שר יוון וכו'. והוא מאמרם, כל הדר בחוץ לארץ, דומה כמי שאין לו אלוה. נאמר, לתת לכם את ארץ כנען, להיות לכם אלוקים, ואומר, כי גרשוני היום, מסתפח בנחלת השם לאמור לחוות ואים אחרים. יוצא דוד המלך מארץ ישראל, ועכשיו יוצא כביכול לטריטוריה שנמשלת על ידי שרים. כן, ולכן, כן, אז כאילו אומרים לו, לך עבוד אלוהים אחרים. תיכנס עכשיו לטריטוריה שכביכול שייכת עכשיו לאלוהים אחרים, ולא לקדוש ברוך הוא. אמרו את תוספתא, לעבודה זרה. הרי הוא אומר, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי אלוהים. ואומר, לתת לכם את ארץ כנען, כל זמן שאתם בארץ כנען הייתי לכם אלוהים, אין אתם בארץ כלל, כביכול, אין אני לכם אלוהים. אז כמו שהדגשנו, הקדוש ברוך הוא, הוא אלוהי האלוהים, הוא שולט על הכל, אבל בצורה עקיפה. ולכן כשנמצאים בחוץ לארץ, נמצאים בעצם, כן, בשליטה ישירה של שרים של אלוהים אחרים. ולכן אומר המדרש, כל מה שאתם בארץ כנען, הייתי לכם אלוהים, אין אתם בארץ כנען, כביכול, אין אני לכם אלוהים. וככה גם, אם כן, עוד פעם מחלוקת רמב"ן ורש"י, לשיטתם, כן, במה שנאמר בדברים פרק ד', והפיץ השם אתכם בעמים, ונשארתם מתי מספר, בגויים אשר ינהג השם אתכם שמה, ועבדתם שם, אלוהים מעשה ידי אדם, עץ ואבן אשר לא יראון ולא ישמעון, ולא יאכלון, ולא יריחון. אז אם כן, רש"י מסביר שם, מה זה שאתם עובדים שם עבודה זרה? אומר שם רש"י,
ואתם שם אלוהים, משאתם עובדים לעובדיהם, אתם עובדים להם. זה לשון רשי. ואתם בעצם לא עובדים אלוהים אחרים, אתם עובדים לגויים, אבל הם עובדים עבודה זרה, ולכן כאילו אתם עובדים עבודה זרה. אבל הרמב"ן לשיטתו, הוא כבר פירש את יסודו, כיושב בחוץ לארץ, כאילו עובד עבודה זרה. מדוע? הוא נכנס לטריטוריה של שרים, שמושלים על הטריטוריה ההיא, וכביכול יוצא מתוך הטריטוריה של הקדוש ברוך הוא. אגב, למשל, יונה, כן, כאשר הוא רצה לברוח מהקדוש ברוך הוא, אז מה הוא עושה? הוא יוצא מארץ ישראל, אז הוא הולך לים, כן, יורד לים, הוא יוצא מארץ ישראל. בארץ ישראל נמצאים בקרבת הקדוש ברוך הוא, בטריטוריה שלו כביכול. יוצאים למקום אחר, אז הוא חשב ששם יוכל לברוח. בואי נעניין לזה, כן, אמרו בספרי, ועבדתם מהרה, אף על פי שאני מגלה אתכם, מן הארץ לחוץ לארץ, יהיו מצוינים במצוות, שכשתחזרו, לא יהיו עליכם חדשים. כן, זה מה שהזכרנו קודם לגבי חיוב קיום המצוות בחוץ לארץ. שוודאי שחייבים מהתורה לקיים גם מצוות בחוץ לארץ היום, אבל האבות לא קיימו מצוות בחוץ לארץ. משל אדון שכעס על אשתו ושילחה לבית אביה, אמר לה, אבי מתקשט את תכשיטים, שכשתחזרי לא יהיו עליי חדשים. לפני מהרמיה, חצים לך ציונים, אלו המצוות שישראל מצוינים בהם. וזוהי מצוות יעקב אבינו לביתו ולכל אשר עמו, בשעת ביאתם לארץ. הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם והתארו. ולפי זה מה הכוונה? כן, הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם והתארו. כשאתם עכשיו נמצאים, חוזרים לארץ, עכשיו אתם כבר יוצאים מהתחום של אלוהי הנכר. אז תתארו, תדעו לכם שאתם עכשיו נכנסים לארצו של הקדוש ברוך הוא. והשם לא לבדו נתקנו עלילות שמתה רחל בדרך בתחילת בואם בארץ, כי בזכותה לא מתה בחוץ לארץ, ובזכותו לא ישב בארץ עם שתי אחיות, והיא הייתה ניסית באיסור האחווה, אז לכן שחוזר יעקב אבינו לארץ ישראל היא מתה, ונראה שנתבן בנימין קודם בואם בשכם, ולא נגע בה בארץ כלל, מפני העניין שהזכרנו, בארץ ישראל קיימו אבות את המצוות. עוד לא סיפה רמב"ן מביא גם, כן, מדברי האבן עזרא, כן, שגם כן הולך בכיוון הזה, האבן עזרא מקצר בדבריו, הרבה יותר מה ש... כן, מקצר מאוד יחסית לרמב"ן, אבל גם הולך בכיוון הזה, אומר האבן עזרא, וכתב רבי אברהם פרשת וילך, ידענו כי השם אחד, והשינוי יבוא מהמקבלים, והשם לא ישנה מעשיו, כי כולם הם בחוכמה, ומעבודת השם לשמור כוח הקיבול כפי המקום. כלומר, שהיכולת הקיבול היא משתנית לפי המקום. ועל כן כתוב את משפט אלוהי הארץ. אמר ביעקב, אסירו את אלוהי הנכר. כן? והפך, המקום הדבק באריות, שהם שאר, מה זה הפך המקום, ההפך של ארץ ישראל, זה להידבק באריות. המשכיל הבין אלו דבריו זל של הרמב"ן, אם כן זה מה שגם כן העריך מאוד, תראה, אלו דבריו של אבן עזרא, וזה גם הדברים שהעריך בהם מאוד הרמב"ן. מוסיף עוד הרמב"ן ואין רשות לפרש בעניין הארץ יותר מזה, ואני תזכה להבין, הארץ הראשונה הנזכרת בפסוק, כן, הנזכרת בפסוק בראשית, ואני אזכר את פרשת אם בחוקותיי, תדע סוד נשגב ונעלם. זאת אומרת שלפי הרמב"ן, שכתוב הארץ, אז הכוונה לארץ ישראל, כן? כמו שאצלנו, אלוקי הארץ. אז גם מה שכתוב בראשית, כן? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז ההתייחסות תהיה לארץ ישראל. שיהיה מקור, כן? יהיה מקור, שאחר כך ממנו, כן, העולם כולו נברא, כמו שאנחנו מוצאים בדברי חז"ל, על, כן, על מקום קודש הקודשים, כן, אבן השתייה, נקראת אבן השתייה, למה נקראת אבן השתייה? שמשם הושתת העולם. אז כבר לזה רומזת התורה, כשאומרת התורה בראשית באלוקים את השמיים ואת הארץ, כן, דיינו ארץ ישראל, מתוך ארץ ישראל, מתוך זה אחר כך, כן,
המשיכה הבריאה לעולם כולו. למה? כי הבריאה היא החיבור הכי חזק של העולם, של הנברא עם הבורא. אנחנו בורא את העולם. אז החיבור הזה הוא דרך ארץ ישראל. בתוך ארץ ישראל, אחר כך יש גם את ההמשך, שהדברים מתפשטים גם במקומות אחרים, וגם מה שנאמר, כן, מוסיף את הרמב"ן בפרשת בחוקותיי, פה לא הבאתי את הפסוק, אני אקרא אותו, כן, בפרק רביו, פסוק מבית ויקרא, ששם נאמר, נאמר שם כך, כן, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. אז גם שם, הארץ. מה זה הארץ שם? שם ודאי שהארץ לא הכוונה לעולם כולו. כלומר, זה הוכחה לשיטת הרמב"ן, שכשהתורה מדברת על הארץ, הכוונה לארץ ישראל. ועוד פעם, בניגוד לרש"י, שרש"י מדבר, רש"י אומר שהארץ זה העולם, כן? כאן מפורש אם כן, שהארץ ארץ ישראל, הארץ יזכור. כן? ותבין מה שאמרו רבותינו, בית המקדש של מעלה, מכוון כנגד בית המקדש של מטה, עניין של החיבור של ארץ ישראל עם הקדוש ברוך הוא, וכבר רמזתי לך בפסוק, כי לי הארץ. אז פעם גם שם, כי לי הארץ, אז הכוונה היא כאן, הכוונה היא כאן ארץ ישראל. אז אם כן, ראינו שמה היסוד הזה, כן, עובר בדברי הרמב"ן, ממש לכל אורך פירוש המקרא וגם במקומות אחרים שלא הבאתי בדברי הרמב"ן, שבעצם הבסיס הוא בפרשה שלנו בדבריו של אברהם אבינו, שבעצם כאן רומז לאליעזר על מעלתה של ארץ ישראל, ואולי, כן, ואולי זה לא בסתם, זה לא במקרה, שדווקא כאן רומז אברהם אבינו לאליעזר על מעלתה של ארץ ישראל, כי מה אומר אברהם אבינו לאליעזר? כן? אומר אברהם אבינו לאליעזר, כן? שלא ישב, לא ישיב את יוליך את יצחק לשם. כן? שישמר לך, פן תשיב את בני שמה. כך אומר אברהם אבינו לאליעזר. ישמר לך, פן תשיב את בני שמה. למה? כי והשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. והנה כאן רומז אברהם אבינו לאליעזר על המעלה של ארץ ישראל, וודאי שכאשר אנחנו לומדים על המעלה הזאת, על הקשר הישיר שיש בארץ ישראל, בין הגרים בה, בין היושבים בה, לבין הקדוש ברוך הוא, אז מובן מאוד למה אומר אברהם אבינו לאליעזר, ישר מלך פן תשיב את בני שמה. ואולי לכן מופיע אחר כך, השם אלוקי השמיים אשר לקחן לבית אבי. כלומר, יש פה רמז בדיוק לדבר הזה, דע לך, כשהייתי בחרן, אלוקי השמיים, פה זה אלוקי הארץ, אז אתה רוצה עכשיו להוליך את יצחק למקום ששם הקדוש ברוך הוא אינו אלוקי הארץ? לכן נשמע לך, פן תושיב בפני שמה, אולי גם לזה רומז כאן אברהם אבינו בדבריו לאליעזר, ולכן היסוד הזה החשוב שמלמד אותנו הרמב"ן, על המעלה המיוחדת של ארץ ישראל והקרבה שלה לקדוש ברוך הוא, שהממשלה של הקדוש ברוך הוא לארץ ישראל היא ממשלה ישירה, בניגוד לשאר הטריטוריות, ששם הממשלה של הקדוש ברוך הוא היא ממשלה עקיפה דרך שרים ומזלות. אם כן, לזה אולי עומס כאן כבר אברהם אבינו ואליעזר, כאשר הוא שולח אותו לשליחות למצוא אישה ליצחק. אז אנחנו מסיימים כאן, אם יש שאלות, אפשר בשמחה. רב, לכאורה יוצא כאילו לפי הרמב"ן, לגויי הארץ בחוץ לארץ, לגויים, אז מותר להם? כאילו, מה המשמעות של אלוהי הביניים האלה בחוץ לארץ? זאת אומרת, הנקודה היא כאן, הרמב"ן אומר שהם בעצם זיהו נכון. הם זיהו נכון שיש מזלות ושרים שמושלים על הטריטוריה שלהם, אבל למרות זאת נאסרה להם עבודה זרה. זאת אומרת, הם צריכים לעבוד את השורש, כי הם חושבים שיש בגורמים האלו הרוחניים שמושלים על הטריטוריה שלהם, הם חושבים שיש להם בחירה להרע ולהיטיב, וזה לא ככה. זה השתלשלות
כן? הקדוש ברוך הוא זה כביכול, אם נמשיל את זה, נמשיל את זה במשל, כן? אז זה כביכול שיש את ה, יש את ה, את המלך, את ראש הממשלה, יש לו פקידים, יש לו שרים, שהם מבצעים את ה, את המדיניות שלו. אבל לפי מה שרמב"ן אומר, השרים האלה אין שום סמכות. אין להם סמכות, אבל, אבל, אבל הוא לא, הוא לא מתעסק איתם ישירות. אין להם סמכות, אבל הוא שולח אותם כדי להתעסק עם ה, עם יושבי המקומות האלו. אז גם גויים צריכים להתפלל ישירות לקדוש ברוך הוא, למרות שהוא לא מתעסק איתם ישירות, זה מה שה... נכון, הוא לא מתעסק איתם ישירות, אבל ההנהגה היא דרכם, לא, זאת אומרת, הקביעה מה יהיה להם היא שלו, כן? אבל ההתעסקות היא התעסקות עקיפה, ולכן הם גם כן נעשו בעבודה זרה. אבל זה רק מסביר לנו מה, מה הביא אותם לעבודה זרה שלהם. ומילא מסביר לנו גם למה עבודה זרה בארץ ישראל היא הרבה יותר חמורה והיא גם שטותית הרבה יותר. אין בה שום היגיון גם כן. להם יש איזשהו היגיון מסוים. בארץ ישראל אין בזה שום היגיון. זה דבר שהוא משולל כל, כל היגיון בדבר הזה, למרות שהיא אסורה, ודאי, שלא נטעה, עבודה זרה אסורה ודאי גם בחוץ לארץ. שבוע טוב לכולם, תודה רבה. לכוח הרב, שבוע טוב. שבוע טוב, שבוע טוב. להתראות. שבוע טוב, יישר כוח.